כך הרבה דברים להתגאות בהם ועדיין כל כך ענב. כל כך עסוק ועדיין מחפש תמיד איך לעזור. כמו קוסם תמיד מצא את הזמן להכל. הלוואה שנצליח ללמוד מחייך לכבד הורים, איך תמיד לשמוח מהדברים הפשוטים, איך לעזור לכולם. קיצור, הלוואה שנהיה יותר כמוך. תודה לכל. תמיד עשית הכל, גם עם אפס עוד שינה, גם כביסה, גם שקלים, הכל. אף פעם לא נחת, לא בזבזת זמן. אתה מל, פעם ראית אותי יושב, רואה סרט, שעתיים, לא הצלחת להבין איך יושבים באותו מקום יותר מכמה דקות. לא יודעת מה זה לבזבז זמן. תמיד ידענו שאתה בן אדם זהב, אבל רק עכשיו מתחילים להבין כמה. אין כזה בן דבר, בן אדם מושלם, אבל אתה הכי קרוב למושלם שקיים. בן אדם זהב עם לב זהב. אני יודע שאתה כבר לא כאן, אבל אני לא מצליח להבין איך מדברים עליך בלשון עבר. כבר אני חוזר מחברים ב-5-6 בבוקר ולא רואה אותך מתארגן לעבודה. אומר לי יום טוב, אומר לך לילה טוב. אפשר להסתובב בביטחון בארץ בלי לדעת שאתה שם שומר. היה לך את החלום להכניס ספר תורה, חסכת בשביל זה, אפילו אספת פיקדון. אנחנו מגשים לך את החלום, אבל מי היה מאמין שזה יהיה לי לא נשמע אותך. בשבילי יותר ויותר. אני פשוט רוצה לומר לך תודה, כל כך תודה. תודה שזכינו בך. תודה שבחרת בי להיות אשתך. תודה לילדים שמכוחך, והם הולכים ונהיים דומים לך. תודה על 20 שנות, שנים טובות, טובות יחד, שזה כל כך הרבה, זה כל כך, כל כך מעט. תודה שלימדת אותנו לראות את הטוב הזה, את חצי הכוס המלאה. וגם כשהיא ריקה, אמרת שעדיין בכל זאת יש כוס. זה מבט פנימי, שפשוט רואה את העומק, את המכלול, את הדרך. ולכן אף פעם גם לא מתלונן. גם לא כשבאמת קשה, כשבאמת כואב. הכל זה בקטנה, רואים הטוב בזה. תודה שלימדת אותנו, איך לא ליפול לראייה חיצונית, לראות רק פנימה. סלדת וברחת מכל הגינונים והשור. בטח אתה מתעלף מכל הטררם הזה שעושים לך עכשיו. אבל מה לעשות? בחייך נתת את כולך לעם ישראל. אז הוא בא להגיד תודה. זה בגלל שהיית כל כך צנוע. לא תפסת מעצמך כלום. גם כשעמדת שוב ושוב על הפודיום במרוצים, עם הישגים בהרבה תחומים. חכם ויפה, כישרוני ואהוב. תודה שלימדת אותנו צניעות, הסתפקות במועט, ולסוע באוטובוסים ובטרמפים גם בגילך, לסמוך בבגדים המאוהים שלך, ולך לא צריך לקנות כלום חדש, ולאכול את כל האוכל שנשאר במקרר כי לא זורקים אוכל, ותמיד אתה האחרון בתור ודורש הילדים והאורחים יהיו ראשונים, ולסמוך בטנדר חבותה, ולהכריז שרק מי שרציני יש לו טנדר כזה. זה להגיד ישר כן לכל מי שצריך עזרה, לא משנה המקום או השעה או במה מדובר. זה מיושרה פנימית, מאמת, מנקיות שלך מול השם. מי יעלה בהר השם, נקי כפיים, מובר לבב, אשר לא נסע לשם נפשי. גם יגור בו עליך, הולך תמים ופועל צדק, דובר אמת בלבבו, לא רגל הלשונו, לא עשה לרעהו רעה. 20 שנה אני חושבת שהמזמורים האלה נכתבו עליך. תודה שלימדת אותנו מה זה כוח רצון, התמדה ונחישות עם אפס ויתור עצמי. זה הדף היומי, או כמו שקראת לו, המרדף היומי. לא מבטר אפילו אחרי יום אימוני מפרך בשעת לילה מאוחרת, או קם מוקדם בבוקר אפילו, אחרי שבקושי ישנת, קם תמיד בזינו. משאיר מיטה מסודרת. זה לקום לוותיק כנשנים. זה הרבה ספרי תהילים שסיימת. ומאז גיל 4, שהחלטת איך שלך לא יקראו שמן, ההקפדה על הכושר והריצות בכל חלון זמן פנוי, גם ברוח הקפואה בקידה. כאן זה מאוחר בלילה אחרי יום עמוס, הוא פשוט לקום לפני השמש. העיקר להספיק עוד. זה זמן נועם.
לנצל כל דקה. חיית מעט ימים, אך הם היו ארוכים ומשמעותיים. נעמי, תודה שידעת ורצית להתמסר אלינו לגמרי, למרות ועם העבודה. לא משנה מה עברת באותו יום. ברגע שהגעת הביתה עשית כל מה שצריך, ישר לכלים, לכביסות, לתיקונים, לקניות, אבל קודם החיבוק החם, הדגדוגים, ההקפצות להללי, התגשושיות עם הבנים. אתה נשמה גדולה של ילד עם חיוך גדול, עם המון שנינות והומור, עם לב ענק. תודה על החום, האהבה, כמה שמחה הכנסת הביתה. כמה כיבוד הורים, להוריך, לכולם, לי. נתת לנו כל כך הרבה יציבות וביטחון, נשענת חזקה, מוביל אותנו קדימה, מציב אתגרים, מלמד אותנו להתאמץ, להתגבר, ששום קושי הוא לא מכשול. כל הטיולים, בפרויקטים המשפחתיים, תכנון העתיד, ביום יום. כמה שורשיות, סליחה, המילים הגדולות של כל הערכים התבטאו מיד במעשים. חיבור לאדמה לדוגמה. בתקופת הסכמי אוסלו, כשהמנהיגים שלנו קצת שכחו את הקשר שלנו לארץ. המחאה שלך הייתה פשוט בלהוסיף טוב, בלבנות, להצטרף יישוב, ליישוב חדש. בשיא החיבור נטעת העצים, דונמים של זיתים וחלומות שכל כך רצית להגשים בכרמי הגפנים. שעות במטה. שמן המשובח שלך זה בטח בגלל כל הזיה. מי עוד מנקה היום מטה שלם בטוריה? העושר שלך... בכל עץ שגדל, אתה מכיר כל עץ, רק שבת אחרונה, לפני שבת. עשינו סיור, הסברת לי על כל עץ ועץ, מה מצבו, מתי הוא ניתן. כמה אושר שלך מהזיתים הראשונים, מבקבוקי השמן הרשמיים, חקלאי אמיתי, מחובר לשמיים. האושר שלך מכל טיפת גשם שיורדת, והנחת לראות את הגשמים החזקים מהחלון הגדול בבית. תדעו שאם יש גשם גם אחרי ניסן, זה בגללך. שהתפללת כל השנה ותן תרמתיו לברכה. נעמי, תודה שבחיים איתך לימדת אותנו מי אנחנו, למה אנחנו. בזכותך, החיים שלנו הפכו למלאי משמעות. אתה כל הזמן אמרת שסוסים מנצחים לא מחליפים. אנחנו לא מחליפים אותך, רוצים אותך. הלב נקרא מגעגועים ואהבה. רוצים עוד מהטוב שלך בעולם. משתדל להוסיף מאורך עוד ועוד. תמיד היית קרוב, קרוב לשם. עכשיו עוד יותר. בקש ממנו, תן עוז לעמך. וגם כוח לכולנו. משפחה, ילדים, מלי. ובילה המוות לנצח. תקווה בארץ ובניית בית, ההגנה על הארץ וביסוס האחיזה בה. אבות האומה, אברהם, יצחק ויעקב, כל אחד בדרכו נלחם על ארץ ישראל. אברהם הגיע ראשון לארץ, נלחם והגן עליה. יצחק התיישב בארץ ולא עזב אותה עד מותו. יעקב בנה בה את ביתו והקים את עם ישראל. נועם, גיבור ישראל, אתה קיימת תוך הקרבה וחירוף נפש את מעשה שלושת האבות כולם. הקמת יישוב חדש בארץ, בנית בית ומשפחה לתפארת, הגנת על ארץ ישראל ונלחמת עליה עד שדמך נספג באדמתה. במשך עשרות שנים מסרת נפשך למען העם והארץ. באין ספור מבצעים מורכבים ומסוכנים, פעלת בעוז רוח ובאומץ לב נדיר. להצלת חיים רבים של אזרחי מדינת ישראל וחבריך לנשק. הראיה היקרה אפרת והילדים בערי, איתם, בניה, סגב, נווה והללי, להורים ישעיהו ואסתר, לאחים אריה, קוטי ולאה. האובדן כבד, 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 כבד מנסו. זהו סבל שאין לו קץ, ואין בפינו מילים לנחמכם ולהקל על כאבכם. מדינת ישראל, משטרת ישראל ומשמר הגבול מבכה היום את האובדן הגדול ומרכינה את ראשה על נפילתו של לוחם עז רוח שהיה לחבריו מקור עוצמה ומופת לאהבת העם, האדם והארץ. בזכות גיבורים כמו נועם
הפועלים בחשאי, בשטחים עוינים ברבויי סכנה. אזרחי ישראל יכולים לקיים את שגרת חייהם ולחיות כאן בביטחון. נועם יקירנו, ננצור את מורשתך שלפתה אותך כל ימי חייך. תעוזה והקרבה אינסופית להצלת חיים. אהבת האדם והגנה על המולדת. משפחת רז היקרה, אביכם היה אדם ענק בגבורה, במידות ובערכים, שהקריב את חייו למען ארץ הקודש. מעשה אבות סימן לבנים, הוא סימן לא רק עבורכם, אלא גם עבור כל לוחמי ישראל בשמירה על הבית. בשם לוחמי משמר הגבול, חבריו ליחידה, כל זרועות הביטחון, מבטיחים לכם ולכל עם ישראל, לא לנוח ולא נשקוט עד שנבטיח שקט לארצנו. נמשיך להילחם ביד ברזל במחבלים ושולחיהם, נרדוף את אויבינו ונפגע בכל מבקשי רעתנו, בכל מקום ובכל זמן שידרש. משפחת רז היקרה, אנו מבקשים לחבק ולחזק אתכם בשעה קשה זו. אתם חלק בלתי נפרד ממשפחת משמר הגבול. נמשיך ללוות אתכם ולהיות לצדכם לעד. נועם, גיבור עמנו, נוח על משכבך בשלום, ותהיה נשמתך צרורה בצרור החיים. נרבה להשיבה פה, ולא יאיר כל חמתו, ולא יאיר כל חמתו, והוא רחום יחד. תביך מלכותי, ויצמח בו גני ויקרם נשיכי, בחייכון ובימיכון, ובחיי בכל מת ישראל. בעגלה וזמן קריב עם רוע, אמן. זר מדינת ישראל יונח על ידי השר לביטחון הפנים, מר עומר ברלב. זר משטרת ישראל יונח על ידי המפקח הכללי של משטרת ישראל, רב ניצב יעקב שבתאי. זר משמר הגבול יונח על ידי סגן מפקד משמר הגבול, תת ניצב ברק יצחק. למתח כבוד, המשמר יהיה דגל את נשקו. דגל, שק! תן! אש! תן! אש! תן! אש! מר יחטיף את נשקו. אחטיף, שק!